מה אני רואה פה? האם זאת שלי רומנו? כן, עמיחי, זאת שלי. מה היא עושה? היא לא יכולה לשחק. אם היא עלתה, אז היא יכולה. לא רוצה להגיד כלום, אבל אם היא על המגרש, יהיה בסדר. היא תיתן גול כמו בחצי גמר, ואנחנו ניקח אליפות. שופטת? כן, שלי רומנו נכנסת עכשיו במקום איה. בואו נראה אם זה ישנה את איך שהאריות ייראו. אני מזכירה שגם בחצי הגמר שלי נכנסה והפכה את התוצאה. אז אם אני אוהדת של האריות, אני אופטימית. והנה שלי רומנו רק נכנסה וכבר חוטפת את הכדור. היא רצה לכיוון השער, אבל מאבדת. אין ספק אבל שהיא הכניסה אוויר למפרשים של האריות. לא נורא שלי, לא נורא! נו, עוד דקה לסיום, בבקשה להפקיע, בבקשה. קדימה, שלי! קדימה, ילדה! אנחנו שניות לסיום ונראה ששחקני ריאל תל אביב הולכים להניף את הגביע הערב. אבל רק רגע, הנה שלי רומנו עם הכדור. עוברת אחת, עוברת עוד אחד. היא מתקרבת אל השער. אם היא כובשת, יש לנו הערכה, אושרת. אם היא כובשת, היא מצילה את אריות העמק. ושלי רומנו, הנה זה נכנס! לא! לא יאמן. איזו החמצה! וזהו זה, ריאל תל אביב היא אלופת ליגת הילדים והנוער לקבוצות מעורבות. שלי רומנו ואריות העמק ייאלצו להסתפק רק במחמאות.